והדבר הזה רק הולך וגדל, ומה שהיה הוא כבר לא מה שיהיה, ולא נוכל לחזור יותר אחורה. אני חושב שהשנה הזאת ישנם לא מעט אתגרים בפני המנמרים בלעשות אדפטציה לטכנולוגיה החדשה שראינו אותה מאיצה בצורה חסרת תקדים בשנים האחרונות והאיצה למעשה בשנים ולמעשה הקדימה במספר שנים למעשה את ההיתכנות הטכנולוגית של מה שתכננו לשנים הקרובות. בשנים האלו למעשה המנמרים יהיו בעלי אתגרים רבים ביישום של טכנולוגיות כמו מולטי קלאוד, סייבר טכנולוגי ועוד הרבה אתגרים שלמעשה יביאו אותם למקום הבא ביכולת שלהם למקסם את היקף הפעילות העסקית שלהם ולהיות הרבה יותר גמישים ויעילים בלהביא את הארגון שלהם למקום טוב יותר ומוכן יותר לאתגרים הטכנולוגיים והעסקיים שאנחנו צפויים לראות בשנים הקרובות, שהם בטח גם קשורים באותם היבטים ואותם קשיים שאנחנו רואים אותם שחיילים היום על הכלכלה העולמית וגם פה על השוק הישראלי, שהוא מהווה להם אתגר ומאיץ למעשה את ההיתכנות ואת היישום של הרבה מהטכנולוגיות שבאים לעזור לנו. אז בשנה האחרונה אני שמח לומר שהמשכנו להגדיל את העסקים שלנו בקצב דו-ספרתי שנה על שנה. אנחנו ממשיכים לגדול גם בעסקים וגם בכוח העבודה שלנו בארגון. ונהפכנו היום לארגון הגדול ביותר בישראל עם הפורטפוליו העשיר ביותר שבא לתת היום פתרון מקצה לקצה לארגונים שלנו. אני שמח לומר שהשנה הזאת גם אנחנו משיקים את פתרון האפקס שלנו, שהוא מודול האיזה סרוויסס שלנו לארגונים, שהוא בא לאפשר למעשה לאותם ארגונים למעשה לצרוך על פי שימוש בפועל ובצורה מודולרית ועם יכולת של גמישות להשתמש ולשלם במה שהם צריכים. אני שמח שאנחנו נגיע עם אותם פתרון לאותם ארגונים שלנו בהקדם האפשרי ונוכל לעזור להם לממש את כל הצרכים שלהם ואת היעילות העסקית המטבית שתידרש מהם לשנים הקרובות. אני חושב שהאתגרים בפני המנמרים שעובדים היום הם מאוד גדולים. ואני אסתכל על זה בכמה היבטים. אחד, בעולמות של מולטי קלאוד, הם צריכים לספק שירותים חדשים לביזנס, ערך עסקי אמיתי, אפליקציות חדשות, סרוויסס חדשים, וזה הם צורכים מכל הפאבליק קלאוד השונים, לא מפאבליק קלאוד אחד. וזה אתגר ראשון. האתגר השני, איך הם לוקחים את האסטס, את האפליקציות שיש להם היום, ומריצים אותם על קונטיינרים. לאפשר להם באמת קלאוד נייטיב, לרוץ, סימלסלי, חופשי, ובכל העננים. אלה שני האתגרים המהותיים, ותעטוף את כל זה ביכולות סקיוריטי. אוקיי? איך אני מאפשר ללקוחות שלי, הפנימיים, החיצוניים, להתחבר לאותם סרוויסז מכל מקום בצורה מאובטחת ופשוטה. אנחנו בווימוור חווינו שנתיים ברציפות מצוינות. אני יכול להגיד לכם שאנחנו ווימוור כמדינת ישראל מצטיינת באירופה, ב-EMEA. והסיבה היא זה השותפים והלקוחות שלנו שהם נאמנים איתנו לאורך הרבה מאוד שנים, הולכים איתנו דרך ארוכה ומה שנקרא אימצו את תפיסת המולטי קלאוד שלנו, היכולת לעבוד מהבית וגם עולמות של הקלאוד נייטיב אפס, המיקרו סרוויסז החדשים, האפליקציות החדשות, ואת הכל אנחנו עוטפים באינטרינזיק סקיוריטי מובנה, אינרנטי בכל מוצר ומוצר שנותן מענה ומעטפת כוללת. אנחנו כולנו כבר נמצאים מעל 20 שנה במהפכה דיגיטלית, אבל בשלוש שנים האחרונות המהפכה הזאת הואצה. אנחנו רואים את זה בחיים הפרטיים שלנו. אנחנו רואים את זה בכל דבר שאנחנו עושים, זה לימודים, רפואה, מזמינים אוכל, או מסתכלים בכל ערוץ טלוויזיה שהפך להיות נטפליקס. הדבר הזה על אחת כמה וכמה הרבה יותר עוצמתי ומאוד מקשה על ארגונים, כי כמות הדאטה שאנחנו מתעסקים בהם היום בארגון עצמו, היא בסדרי גודל הרבה הרבה יותר גבוהים. הפתרונות שהמנמרים יכולים להיאחז בהם היום, הם פתרונות שמחפשים גם שכבה של אינטגרציה. וזה אני חושב שאחד האזורים שבהם המנמרים שמים היום דגש וימשיכו לשים דגש. החלק שלנו באינטל הוא לא רק לפתח את אותם צ'יפים שמאפשרים לדאטה הזה לזרום ולהיות מסוגלים לעבד אותו ולעשות לו מניפולציות ו-AI ולשדר אותו, אלא גם אותה שכבה תוכנה. או שכבות של תוכנה שרוכבות על החומרה ומאפשרות בעצם לכל אותם יישומים, אם זה workloads שונים, אם זה נושא של trusted data או כל דבר אחר, להיות מסוגלים לעבוד בהרמוניה.